סטטי כרגע צריך לוותר על אחד המתמודדים שכבר נמצא כביכול בביטחה בנבחרת שלו. שמע, קודם כל אני שומע את הלב שלי באוזניים, כאילו הלב שלי באמת משתולל פה. באמת שאני אוהב פה את כולם, ואין דרך לעשות את זה נעים, אבל יש דרך לנסות לעשות את זה הוגן, ויש כאן מישהו שבעצם רק אני הסתובבתי אליו, וכשאני חושב עם עצמי, אני חושב שמגיע לו לחזור לכאן עוד שנה, קצת יותר מחוספס ולקבל יותר סיבובים. אז הבחירה הלא קלה שלי היא בדוד אלדר. דוד אלדר עוזב את הנבחרת של סטטי. אח שלי, אתה תותח. מגיע לך הכיבושים האלה. זה היה לא קל. אנחנו ניפגש בעזרת השם. ניתקתי את עצמי מהרעות, אך בתוך המציאות עקצתי ג'נונה. שלא אתה תותח. לא, מתלהבי.